קטי דור, תודה. תודה. חוק עקרות הבית שמפלה בין נשים לגברים שהפסיקו לעבוד, הוציא מהכלים לא מעט ידועניות. על המאבק החדש כתבתה של עינב כץ. ביטוח לאומי מכירות? זה הסעיף הזה שיורד לנו מהמשכורת כל חודש, כמו שעות. אל גל המחאה הפוקד אותנו בתקופה האחרונה, מצטרפת מחאה חדשה. נשים נגד חוק עקרות הבית של הביטוח הלאומי. במסגרת קמפיין המחאה הופק סרטון שבו משתתפות נשים סלבריטאיות מהשורה הראשונה, כמו קרן מור, אסתי זקהיים וגם אשת העסקים לבנת פורן. אנחנו מדברים על נשים שלפעמים עבדו 20-30 שנה, שילמו כל החיים לביטוח לאומי, בחלק מהמקרים אפילו פרנסו את בני זוגם, וכאשר הן באות לתבוע את זכויותיהן, במקרה הזה מקצבת נכות כללית, פתאום אומרים להם, רגע, אתן נחשבות לעקרות בית. זאת לא סתם גחמה של נשים עצבניות. בחוק הביטוח לאומי יש סעיף המכונה חוק עקרות בית, אשר באופן אוטומטי הופך כל אישה נשואה שלא עבדה 4 שנים ויותר לעקרת בית. וזה ללא קשר למקצוע שבו הן עסקו במשך שנים. נשים שעושות קריירה ועובדות, ואז למשל יש להם ילדים ומחליטות להישאר בבית לכמה שנים, מאבדות את כל הזכויות שלהם אחרי שנים שהם שילמו לביטוח. אז זה קודם כל מקומם ברמות. משמעות החוק היא שאם אישה תובעת קצבת נכות או פיצוי כתוצאה ממחלה או פציעה, תביעתה תיבדק כאילו היא עקרת בית. כלומר, האם היא מסוגלת לקפל כביסה וגם לקלף מלפפונים, לעומת גבר שתמיד ייבדק על פי יכולתו להשתלב בעבודה. אני חושבת שהתקרת זכוכית לא נפרצה באמת, ושיש עוד הרבה שינויים בדרך. יש לי 3 בנות, וזה אחד מהחוקים שחייבים להשתנות. 4 שנים. ואת כבר לא שחקנית. צמרת, מעצבת פנים, עיתונאית, עורכת דין, אשת עסקים, מנתחת מוח. כבר 6,000 מכתבים נשלחו דרך האינטרנט לשר הרווחה משה כחלון ולחברי הכנסת במטרה לשנות את החוק, אשר באופן בוטה מפלה בין גברים לנשים. מהביטוח הלאומי נמסר כי גם הם סבורים שהמונח עקרת בית אנכרוניסטי, והם פועלים לשינוי החוק כך שימחקו ההבדלים בין גברים לנשים והמונח יתייתר. נוסף לכך מדגישים שם שמבחני קילוף המלפפונים בוטלו כבר לפני 3 שנים.